ערב טוב לכולם. אנחנו מתחילים היום פה בעמוד למד א', מאמר חדש, בהמשך מהקודם, מאמר הערבות. הגמרא אומרת שכל ישראל ערבים זה בזה. הכוונה היא שיש ערבות. ערבות הדדית בין כולנו. אנחנו צריכים להגיע לצורת חיים כזאת שאנחנו נרגיש שכולנו מחוברים, ולא יכול להיות שכל אחד יברח לתוך הקונחייה שלו, שם יעשה מה שהוא רוצה, אלא אנחנו מחוברים, אנחנו אחראים אחד על השני. מצד חוכמת הקבלה, אז זה לא כמו שחושבים ברחוב, שאם אדם עושה במרחב הציבורי איזה משהו שפוגע בציבור, אז הוא מזיק לציבור, הוא צריך לתת את הדין על זה. מצד חוכמת הקבלה, גם כשאדם עושה משהו לא תקין אצלו בבית, זה גם פוגע בציבור. רק ההבדל הוא שאת זה רואים ואת זה לא רואים. אבל כל דבר שאנחנו עושים, אומרים או חושבים, הוא משודר למרחב הציבורי. לא דרך קבלים ולא דרך וי-פיי, אלא מצד מה שכתוב פה. שכל ישראל ערבים זה בזה. ואת זה אנחנו לא יודעים ולא תופסים, שלמעשה כולנו ביחד מכונים בשם שכינה. השכינה היא המארג של כל הנשמות, גברים ונשים ביחד. כמו בפיזיקה שיש מושג של שדה חשמלי, השדה המגנטי המאוחד, אז זה בדיוק מה שקורה מבחינה רוחנית. המושג הזה, השכינה הקדושה, זה הרכבה של כל כלל הנשמות ביחד, וזה דבר אמיתי. רק היות שאנחנו חיים כל אחד לעצמו, עם רצון לקבל לעצמו, עם צורת חיים שהיא פרטית, אינדיבידואלית, מסתגרת כזאת, אז לכן אנחנו לא קולטים שבעצם אנחנו מחוברים ושייכים אחד לשני ואחד לשנייה. איך שרוצים, מה שטוב. שואל מה לך. אז הנקודה היא שמכיוון שאנחנו חיים צורת חיים אגואיסטית, אז כל אחד חי לעצמו ואנחנו לא קולטים שבעצם אנחנו שייכים לגמרי כולם לכולם. כל החילוקים, חילוקים השונים, הם קוסמטיים, הם לא אמיתיים.
חילוקים בין ימין לשמאל, דתיים, חילונים, ספרדים, אשכנזים, כל זה המצאות של האישיות האגואיסטית שלנו. ואפילו בסופו של דבר, החילוק בין יהודים לערבים הוא גם קוסמטי. כי בסופו של דבר, זה לא רק שאנחנו היהודים צריכים להתחבר בהרמוניה מתוך הרגשת אהבה ואחריות, אלא אנחנו צריכים להתחבר גם עם שאר העולם. אנחנו, מה שכתוב, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, דברים שהתורה אומרת, זה מצד הערכים הגבוהים שנטועים בנו בצורה גנטית מצד הנפש האלוקית שיש בכל איש ואישה. אבל בלי שום ספק שהערכים הללו ואור אלוקי צריך לזלוג מאיתנו לכל שאר אומות העולם ולחבר אותם אלינו. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. הסכסוך הזה שיש בין יהודים לערבים זה גם בגלל צורת החיים האגואיסטית שלנו. אם הייתה כאן צורת חיים של קדושה, הסכסוך הזה לא היה צריך להיות בכלל. אם בין יהודים ליהודים הייתה אהבה והומוגניות, אז גם בין יהודים לערבים זה היה מתפשט הדבר הזה. ככה שבסופו של דבר זה לא רק שישראל ערבים זה לזה, אלא שכל בני האנושות ערבים זה לזה. וזה כתוב בגמרא, כתוב בהרבה מקומות. בעל הסולם עשה תוכניות על צורת החברה העתידית, אז כתוב שם ככה, צריכים להיפגש עם כל השכים הערבים ולהעביר להם את צורת החיים האלטרואיסטית ולסכם איתם, ככה הוא כתב, לסכם איתם שהאדמה לא שייכת לאף אחד, שייכת רק לריבונו של העולם, זה הכל. כך הוא כתב. ולהעביר להם את צורת החיים האלטרואיסטית. אנחנו רואים היום את כל הרציחות שיש שם יום יום, ארגוני פשע שמשתוללים שם. זה בגלל ש... גם אצלנו היהודים לא חסר רציחות. אבל זה בגלל שהחינוך הוא על הפנים בכל המקומות. עוד כתב בעל הסולם, כן, על תוכנית החיים העתידית, צריכים להשוות את תנאי החיים, תודה, של הערבים לתנאי החיים של היהודים. כתב שצריכים להשוות את המשכורת של הפועל הערבי לפועל היהודי. מצד שוויוניות, מצד צדק, מצד אהבת אלוקים ואדם. הרי אנחנו ניצלנו אותם עשרות שנים.
זה דבר מפורסם, לוקחים איזה פועל ערבי, אתה משלם לו כמה פרוטות, אתה עושה איתו מה שאתה רוצה. מי לא יודע את זה? גם היום זה ככה. להשוות את תנאי החיים של היהודים לתנאי החיים של הערבים. מה זה אומר? זה אומר מה שצועקים היום, כולם צעקות גדולות על הרציחות ששם כל יום. ולמה זה? אני לא נכנס כאן עכשיו לעניין רוחני, אבל זה ברור שגם בין היהודים במקומות של מצוקה, של עוני, במקומות של לחץ, של פשע, אז הילדים גודלים לתוך זה. זה פשוט. דבר פשוט מאוד. יש עניינים רוחניים גם כן, אבל לא נכנס לזה עכשיו, כי אני מאמין שאם היינו מקיימים את כל מה שאנחנו צריכים לקיים מצד ואהבת לרעך כמוך, גם עם הערבים, אז המצב היה נראה אחרת גם בינם לבינם וגם בינם לבינינו. יסוד כל היסודות, כתוב משה רבינו לפני שהוא נפטר, ביקש מהקדוש ברוך הוא למנות מחליף. המחליף היה יהושע בן נון. וכתוב שם אל אלוהי הרוחות. זה כינוי שלא מופיע בכל התנ"ך כולו. מסביר שם רש"י מה זה הכינוי הזה. אל אלוהי הרוחות, תן להם מנהיג שהוא ידע ללכת כנגד רוחו של כל אחד ואחד. זאת חוכמת כל החוכמות. זאת אומרת, כתוב חנוך לנער על פי דרכו. זה מתחיל בגיל הנעורים. בין הורים לילדים, בין מורים ומורות לילדים וילדות. אתה צריך קודם ללמוד מי עומד מולך ולהתחיל לתקשר איתו לפי מה שהוא, לא לפי מה שאתה, אלא לפי מה שהוא. זה נקרא חנוך לנער על פי דרכו. זה גם חלק מעניין של ואהבת לרעך כמוך. כי מה זה אגואיסטיות? אני לא מעניין אותי ממנו. יש לי איזה מסר למסור, גמרנו. המורה בא, עומד לפני 30-40 תלמידים, יורה את מה שיש לו לראות והולך הביתה. זה לא קשור לחינוך בכלל. אין שום קשר לחינוך. חינוך לפי התורה הפירוש הוא שהמורה צריך להחזיק בשני כובעים, כובע אחד של חבר, פשוט לשבת עם כל אחד ואחת, וללמוד מי הוא, מי הוא ומה הוא. ואז להתחבר עם מי שעומד ממולך. זה עניין של אהבת הזולת. אז זה נוגע לחינוך וזה נוגע לכל דבר. כשאתה מתקשר עם שכנים, אתה צריך ללמוד מי זה השכן הזה, מי הוא ומה הוא, ולתקשר איתו לפי מה שהוא, לא לפי מה שאתה. זה א' ב' של תקשורת אנושית מצד ואהבת לרעך כמוך. אתה עומד מול הומוסקסואל, אתה צריך ללמוד מי הוא ומה הוא, ולתקשר איתו לפי מה שהוא, לא לפי מה שאתה. אותו דבר עם הערבים. אותו דבר. לא כדאי שנגיע לאיסורים יותר מדי גדולים
בכדי שנהיה מוכרחים לממש את זה. יותר טוב ללמוד את זה ולממש את זה, מאשר להתפרק לגמרי. אז אני קורא קצת בפנים. וזהו דבר הערבות אשר כל ישראל נעשו ערבים זה לזה. כי לא עמוד למד א', כי לא ניתנה להם התורה בטרם שנשאל כל אחד ואחד מישראל אם מסכימו לקבל עליו את המצווה של אהבת הזולת בשיעור הכתוב ואהבת לרעך כמוך בכל שיעור. כך כתוב בזוהר הקדוש. לא ניתנה להם התורה בטרם שנשאל כל אחד ואחד מישראל אם הסכימו לקבל עליו את המצווה של אהבת הזולת בשיעור הכתוב ואהבת לרעך כמוך בכל שיעור. מה זה אומר בכל שיעורו? דהיינו שכל אחד מישראל יקבל על עצמו לדאוג ולעבוד בעד כל אחד מחברי האומה, למלות כל צרכיו, לא פחות ממה שהוטבע באדם לדאוג בעד צורכי עצמו. מה זה אומר? זה אומר למעשה באופן פרקטי שהמורה והמורה הולכים ללמד בבית הספר אבל לא מקבלים שום משכורת. זאת התוכנית העתידית. אין משכורות וממילא גם אין הפגנות ואין שביתות, אלא מלמדים מצד אהבת ילדי וילדות ישראל. אין משכורות, לא עובדים בשביל משכורת. מתי מקבלים משכורת? בזמן שאתה עושה דבר שהוא עבודה מלאה איסורים, אז צריכים לשלם לך בעד האיסורים. אבל אם אתה אוהב את ילדי ישראל, אתה אמור להיות מלא תענוג. מה פתאום לשלם לך בעד התענוג? לא שמעתי אף פעם שמשלמים בשביל תענוג, זה לא שמעתי אף פעם. אז אנחנו לא שם, אבל זאת התוכנית העתידית. אנחנו מתחילים לחשוב מה רוצים מהחיים שלנו. זה מה שרוצים מהחיים שלנו. ואם המורה רוצה לקנות במיני מרקט והיא לא מקבלת משכורת, אז איך היא תקנה? כי גם בעל המיני מרקט לא יקבל משכורת. הוא יעמוד ויחלק את כל המצרכים לכל מי שצריך וישרת את כל מי שצריך. ייתן מוצרי חלב, מה שצריך, לחם. הוא לא יקבל שום דבר, רק הוא ישרת מצד ואהבת לרעך כמוך. ואיך בעל המיני מרקט יסדר לעצמו מחשב אם הוא לא מקבל משכורת? כי גם חברת המחשבים תעשה אותו דבר. מדובר פה על עם שלם. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זהו. זה מה שהוא רוצה מאיתנו, שאנחנו נייסד פה חברה שבנויה על ואהבת לרעך כמוך. ואז אין שביתות ואין הפגנות. אף אחד גם לא יבכה שהוא לא גומר את החודש מסכן, כי אין פה מה לגמור שום דבר. כולם עובדים, עם שלם, כולם עובדים, כל אחד במקצוע שלו, מצד ואהבת לרעך כמוך, וזה נגמר העניין. לא משנים שום דבר, המורה לנגינה ממשיכה ללמד נגינה, לא משנים כלום, רק דבר אחד קטן,
לא צריך לקבל מזכורת. בשביל מה לקבל מזכורת? העסק עובד על בנזין אחר עכשיו. והכל נשאר אותו דבר, רק הוא עובד על בנזין אחר. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. להפסיק את כל הבלגן הזה שיש פה עכשיו, שהוא לא מתאים לתורה, אנחנו לא מיישמים את התורה, לא מיישמים. פה ושם, אתם יודעים, אני יודע, איזה שכן צריך כמה ביצים, אז אני נותן לו. ואני חושב את עצמי לבעל אהבה גדולה. אבל לא לזה התכוון המשורר. המשורר התכוון למהפכה מנטלית וציבורית גמורה. בשביל שזה יקרה, צריך פשוט ללמוד את זה. אלה הם התכנים של חוכמת הקבלה ושל ספר הזוהר. שם נמצאת התוכנית העתידית בצורה מאוד מפורטת ועמוקה. להעביר את פסי החיים האומללים שבהם אנחנו נמצאים עכשיו, וכולם עם בעיות, זה אין לו דירה, זה מחיר יוקר המחיה וזה וזה. מה זה יוקר המחיה? זה הכל רק תוצאה של צורת חיים אגואיסטית לחלוטין, זה יוקר המחיה. ברגע שכולם יעברו לפסים, פסי המורשת האותנטיים, נגמר, אין יוקר המחיה, אין שום דבר. אין שום דבר, אין מנהל מקרקעי ישראל, אין שום דבר. הכל שייך לכולם. נקודה. כן. מה ההבדל בין זה לקומוניזם? תשובה. בשביל לעשות כזה דבר, צריך אור אלוקי. המבנה הזה שאני מתאר עכשיו, זה מה שהבורא רוצה, אבל צריך את הבורא בשביל זה. צריך בנזין, חומר דלק. זאת אומרת, שהחקלאי יקום ב-4 בבוקר לעבוד בשדות שלו. מה שהקומוניסטים עשו זה עקירת הדת. הם עקרו את כל הדתות, לא רק את הדת היהודית, את כל הדתות הם עקרו. אין אלוהים. הם ניסו לעשות מהחברה האלוהים, וזה לא הלך. אבל אם אתה מבין שאור אין סוף, הוא רוצה שככה תהיה צורת החברה שלנו, החברה הישראלית. ואומרים לך, אם אתה מקיים צורת חיים של אהבת הזולת, אתה מתחבר עם האלוקים בעצמו. מבטיחים לך את האושר האישי שלך, לא כמו שהקומוניסטים הביאו לכאן איזה סיסמאות נבובות של אמא רוסיה. זה ברור, הבעל הסולם כתב כבר, בזמן שהקומוניזם היה במיטב פריחתו, הוא כתב שלא תישאר שם אבן על אבן, כלום לא יישאר שם. אותו דבר גם הקיבוצים, אותו דבר. כי בשביל לעשות מהלכים כאלה, אתה צריך אור אלוקי. זה למעלה מהטבע כל הדבר הזה. הטבע הוא שכל אחד לוקח לעצמו ורץ עם זה מהר לקונחייה שלו, ושם הוא מחרסם את מה שהוא הצליח לגנוב. אבל זה לא מה שרוצים מאיתנו. אנחנו אמורים להיות עם עליון, עם אלוקי. בשביל שזה יתפשט, כתוב בזוהר שחייבים להפיץ. זאת אומרת, האור הזה של חוכמת הקבלה צריך לעבור בכל מקום שאנשים יתחילו לחשוב על זה, ולהבין שצורת החיים הנוכחית היא שגויה לגמרי. אנחנו רואים המון המון ייסורים. כל פעם זה
מתעורר, ואחר כך הממשלה מנסה לחבות שריפות ולהרגיע את המצב, אבל כל פעם זה מתעורר מחדש. זוגות כאן בארץ ישראל לא יכולים לקנות בית, אלא אם כן הם הולכים לגור באיזה דיונות, לא יודע איפה, אחרי דימונה. ויש הרבה מאוד אנשים שלא, המסע הזה והנטל הזה קשה מאוד בשבילם. למה? החזקים והפיקחים סוחבים מה שיותר, והחלשים נשארים עוד יותר חלשים, ועם עוד פחות יכולות, שמנצלים אותם ועושקים אותם. אז זאת צורת חיים שגויה. זה ברור? כן. כן. אף אחד לא. הנקודה היא אחת. אם מאיר בנפש האדם אור אלוקי, אז הוא מסוגל לעשות הכל. זאת אומרת, אם האדם קולט שהוא משרת פה את אור אין סוף, הקדוש ברוך הוא, הוא מצייר לעצמו, דע לפני מי אתה עומד. זה אמור לתת את הכוח לכל. גם לבנות בתים ועוד הרבה דברים יותר קשים מאשר לבנות בתים. היום נכנסה אצלי איזה בחורה, פתאום בחורה בתוך החדר שלי. בחורה בלי רגל, עם ברזל במקום רגל, וגם בלי לב. שמעתם פעם על כזה דבר? היא עברה קריסת מערכות, בחורה יפהפייה, בלי רגל, עם לב מפלסטיק, ובלי ידיים, בלי אצבעות גם, חתכו לה חלק מהאצבעות, בגלל שהיא עברה קריסת מערכות, אז נמק היה לה בחלקים מהגוף. ובחורה הזאת, היא לא עצובה, והיא לא במועקה. והיא כל כך מהירה, משהו. היום, איזה אור יצא ממנה. אני רק מספר לכם מה זה אור אלוקי. היא חיה את האלוקים. היא באה מבית חילוני לגמרי. ואחרי שזה קרה, אז היא התחילה להתחבר יותר ויותר. והיום קורנת. יש בה עוצמות אדירות. מה שהאור האלוקי לא צריך להביא אותו מהשמיים. הרי בכל איש ואישה, בתוך התת מודע יש נפש אלוקית. לא צריך להביא את זה מהשמיים, זה נמצא בתוכנו. רק או שאנחנו מתחברים לזה על ידי לימודים, או שמתחברים לזה על ידי ייסורים. אבל זה נמצא בתוכנו, העוצמות הללו. אנחנו לא צריכים להיות מנותקים מעצמנו. העצמיות האמיתית שלנו זה נפש אלוקית. האהבה הזאת שמדובר עליה פה, היא נמצאת בתוך התת מודע שלנו. היא תכונה אלוקית והיא נמצאת בנו. רק היות שגדלנו בצורות חינוך וצורות חיים אגואיסטיות, אז אנחנו לא יודעים איך להתחבר עם עצמנו.
אבל ברגע שנלמד להתחבר עם עצמנו, אנחנו נגלה בתוך עצמנו עוצמות גדולות מאוד, יותר מאשר לבנות בתים, נוכל. יש עוד משהו שצריך להסביר פה. הוא אומר שלא ניתנה להם התורה בטרם שנשאל כל אחד ואחד מישראל אם הוא מסכים לאהבת לרעך כמוך. מה זאת אומרת נשאל כל אחד ואחד מישראל? מה זה? במדבר היה משאל טלפוני? היה וואטסאפ שמה? מה זה המילים האלה שנשאל כל אחד ואחד מישראל? צריכים להבין שבוודאי הדברים הם לא כפשוטם. הפסוק הסתמי שכתוב בתורה, וידבר השם אל משה לאמור, גם את זה צריך להבין, מה פירוש הבורא מדבר עם משה רבנו? מה זה הדבר הזה? הבורא הוא ישות רוחנית אוניברסלית, שאין בו לא גוף ולא דמות הגוף, לא זמן, לא מקום, לא חומר. מה זאת אומרת שהוא מדבר עם משה רבינו? אז אנחנו צריכים לדעת ולהבין שבוודאי הדברים הם לא כפשוטם. אמרתי עכשיו שבכל איש ואישה יש נפש אלוקית. מה זה אומר? המציאות האלוקית של אהבה, של הגדרת הטוב והמיטיב, הנתינה, החסד, האמונה, כל זה נמצא אצלנו, בתוך התת מודע. כשאומרים וידבר השם אל משה לאמור, הכוונה היא להתגלות של הנפש האלוקית בתוך האדם. לא איזה משהו מבחוץ פתאום דיבר אליו עם רמקולים. זה מסבירים בגנון כאלה דברים. אבל כשמדברים אנשים מבוגרים, אז ודאי שזה לא. התקשורת עם האלוקים נעשית מבפנים. לא שפתאום בא איזה... זה כמו שאתה נוסע בכביש מספר אחד, פתאום יש רמקול. תעמוד בצד. אז ככה זה וידבר השם אל משה, גם כן ככה. אלא מה זה נעשה מבפנים? בתוך עצמנו אנחנו קולטים, בתוך התודעה שלנו, את המציאות האלוקית. אנחנו צריכים ללמוד לעשות את זה. דרך התורה, דרך המצוות. כל התורות של המזרח, היוגה, וכל התורות השונות, שמדברות על זה שהאדם צריך לדעת להתחבר לתוך עצמו. אבל היהדות אומרת, מי זה אתה עצמך? במקום להתרכז בנשימות שלך, יותר טוב שתתרכז בכוח האלוקי שבך. יש כל מיני שיטות להתרכז בנשימות או לא להתרכז בשום דבר, או כל מיני. אז אני אומר, במקום כל זה, תתרכז באלוקים שנמצא בתוכך. צריך ללמוד איך עושים את זה.
דרך תורה ודרך מצוות. גם יוגה צריכים ללמוד. איזה עוד שיטות יש שם? ויפאסנה, מה עוד יש שם? כל מיני. מה? מדיטציות, כן, כל הדברים האלה. אז גם פה שהוא אומר... הוא כן. מה זה הגות? כן. התרכז במה? יש כל מיני תרגילים. נו, תגידי, קצת דוגמאות, נו. יש תרגילים ביוגה שאני קראתי, שאתה מתרכז, לדוגמה, בנקודה שחורה שמובקת על הקיר, אני כבר לא מרמדת את זה. תרגילים הללו. את צודקת, נכון. כי אני רוצה, אני לא חושבת שאני מבינה מה זה. אז הגות זו מחשבה. הבעל שם טוב אמר כלל, שבמקום שאדם מחשב, שם הוא נמצא. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד איך להתרכז מחשבתית בתוך המציאות האלוקית שהיא נמצאת בתוכנו. גם את המילים האלה צריכים להבין. מה זאת אומרת נמצאת בתוכנו? מה זה נמצאת בתוכנו? אני 1.65 מטר, אני אתחיל לחתוך עם סכין את כל הגוף שלי, אני לא אחפש את האלוקים שם. אני אחפש את עצמי שם. את הרצונות שלי. אני רוצה. רוצה ללמד אתכם, אני רוצה להתחבר איתכם. אז אני אחפש את הרצונות, אני אמצא אותם באיזה מקום? שום מקום. אז צריכים להבין גם את המושג הזה בתוך עצמך. אני בסך הכל מערכת של אינסטלציה של קבלים, של עצבים ודם, כל מיני שרירים ודברים כאלו. זה הכל חומר. אבל איפה הרצון? אני רוצה. אני זה רצון. איפה נמצא הרצון הזה? אז כשמדברים על יוגה, זאת אומרת להתרכז בנקודה מסוימת בכדי לבטל את כל ההפרעות וכל הרעשים, ואני אומר שהאדם צריך להתרכז בנקודה האלוקית שבו, אז גם את זה אני רוצה להסביר. מה זה שבו? אז אני אומר לכם שכמו האלוקים עצמו הוא אור אין סוף, נמצא בכל אטום, מחיה את כל המציאות כולם, כמו שכתוב אתה מחיה את כולם, אבל הוא לא תופס לא מקום ולא חומר ולא זמן. האלוקים הוא מופשט מכל הגבלה גשמית שהיא. אז אני אומר לכם, כמו שהאלוקים עצמו הוא הכוח המניע את
כל המערכת, המקרו והמיקרו, אבל הוא לא מוגבל בשום אופן על ידי המערכת. זה אומר שאני לא יכול להגיד שהוא נמצא פה ולא פה. הזוהר אומר, אין מקום שאין בו את האלוקים. אין מצב, אין מקום, אבל הוא לא מוגבל בכלל. אותו דבר גם אנחנו. אנחנו בני האלוקים. והמציאות העצמית שלנו היא חלק אלוקי. גם אנחנו לא מוגבלים. אני לא יכול לומר שאני נמצא באיזשהו מקום מסוים ולא במקום אחר. ולכן גם אם אני אחתוך את כל הגוף ואני אחפש, אני לא אמצא שם את עצמי. כי העצמי הוא מופשט לגמרי, בדיוק כמו האלוקים. העצמי זה רצון. אנחנו רק חותכים את הרצונות לשתיים, זה הכל. רוצה לקבל או רוצה לתת. חותכים את זה לשתיים, את הרצונות. אבל מעבר לזה, אני אוהב מוזיקה. אני אוהב ללמוד, אני אוהב טבע. איפה האישיות שלי הזאת נמצאת? היא לא מוגבלת. אנחנו קוראים לזה האישיות שלי, ואני מסתכל על עצמי ואני מייחס את האישיות הזאת למטר 65 הזה. אבל בעצם אנחנו צריכים לדעת שאנחנו בדומה לאלוקים בלתי מוגבלים. כמו שהאלוקים מחיה כל אטום אבל הוא לא מוגבל על ידו, ככה גם אנחנו. ומהסיבה הזאת אין כזה דבר שאדם מת. אין דבר כזה בכלל. אדם לא יכול למות כמו שהאלוקים לא יכול למות. כי מה שהוא לא מוגבל לא יכול למות. רק מה שמוגבל יכול להיגמר בזמן מן הזמנים. אבל מה שהוא לא מוגבל לא יכול להיגמר אף פעם. אז מה שאנחנו קוראים בן אדם מת, לא מת, טעות. בסך הכל, הגוף, שהוא הכלי שמכיל את האדם, הגוף נהיה לא תקין. בגלל מחלה, בגלל תאונה, לא משנה למה. אבל הגוף התקלקל. ואז הגוף הזה כבר לא יכול להכיל יותר את האדם. אז לזה קוראים בטעות מת. אבל הוא לא מת, אין דבר כזה. הגוף מת, אבל הגוף זה לא האדם. את הגוף הזה שמים בקבר. אבל האדם נשאר חי וקיים לגמרי. עם האישיות שלו, הרצונות שלו, וגם לאחר הפטירה של האדם. כל האישיות קיימת באופן גמור. היא רק מחליפה צורת חיים. מצורת חיים שקשורה לחומר, לצורת חיים שהיא לא מוגבלת בכלל בחומר. רק רגע. אז אני רק רוצה להסביר מה זאת אומרת שאני אומר שאני צריך להתרכז בעצמי. אז זה לא שאני צריך להתרכז באיזה איבר מהאיברים שלי. כי כל האיברים שלי למעשה זה פשוט חבילה של קבלים, כמו שאמרתי. זה לא אני. אז במה אני צריך להתרכז? אני צריך להתרכז ברצון שלי. כשאדם עושה יוגה או מדיטציה, דברים כאלה, אז זה כל מיני סוגי טכניקות בשביל להרגיע את המערכת.
להתנתק מכל הרעש הסביבתי. אבל היהדות רוצה הרבה יותר מזה. לא סתם להתנתק מהרעש הסביבתי ומכל הרעש הפנימי והבגים שיש בתוכי, אלא להתחבר לעצמך באמת הכוונה לנפש האלוקית. וכאן צריך להתרכז ברצונות. וצריך ללמוד את זה, איך לעשות את זה. בואו נתרכז במילה רצון. נעשה עכשיו תרגיל. לא נסתכל עכשיו על שום דבר, גם אם אני מסתכל עליכם, אבל אני בעצם לא מרוכז בכם בכלל. נחשוב פנימה. בואו נרגיש עכשיו את הרצון. רוצה. אני רוצה. אני רוצה את האלוקים. כשאני מרגיש שאני רוצה את האלוקים, אז זה נמצא בתוך התת מודע שלי כל זה. אני מפעיל את התת מודע. זו הטכניקה. להתרכז ברצון. נעשה את זה. תעשו שקט ותחשבו רק על זה, רצון. וזה לא רק עניין של מחשבה, זה גם עניין של חוויה ותחושה. רצון זאת חוויה ותחושה. זה יכול להיות גם דבר עוצמתי, רצון. אני יכול לרצות סנדוויץ', אני יכול לרצות את אשתי, אני יכול לרצות לחזור הביתה, כל מיני דברים שאנחנו רוצים, רוצים הרבה דברים. אבל הרצון האמיתי, המשמעותי, הפנימי, שהוא נצחי והוא לעולם לא ישתנה, זה הרצון שאנחנו רוצים את האלוקים. זה קיים בתוך כולנו. ומה זה הבתוך הזה עוד פעם? זה לא גשמי. זה רוחני לחלוטין. כשאני אומר את המילה תודעה, זה לא גשמי. רוחני לגמרי. זה ברור שיש שאלות. כן. מי מחליט על הרצונות שלנו? זאת שאלה רצינית ביותר. יש עליה תשובה, אבל לא עכשיו נדון בזה. בזמן אחר. מי בעצם מחליט על הרצון של האדם? כרגע נלך בדרך הטבע. ובדרך הטבע אנחנו פועלים. אנחנו לא מרגישים שיש פה איזה מישהו שיושב לנו על הראש, אלא אנחנו פועלים. אז אנחנו צריכים להתאמץ, להתרכז בתוך הרצונות שלנו, ואני אומר, הרצון האמיתי, הפנימי של כולם, זה הרצון את האלוקים. מפני שהוא הדבר המשמעותי היחיד שיש.
גם אם אנחנו מתחברים אחד עם השני, בקשר למה שאת שאלת, גם אם אנחנו מתחברים אחד עם השני, למה יש לנו להתחבר? אם אדם מחובר עם אשתו רק בעניין הגוף שלה, זה מצב אומלל מאוד, כי הגוף זה לא היא בכלל. הוא מתעסק עם מה? זה בכלל לא אשתו. אז גם בזוגיות צריך ללמוד איך, אם אני מתחבר עם החלק האלוקי שבי, עם הרצונות הרוחניים שלי, הרצון לאלוקים משמעותו הרצון להתחבר לטוב העוצמתי שיש בי, לאהבה העצומה שיש בי. זה הרצון לאלוקים. מה זה אלוקים? זה אלוקים. אז גם שאנחנו מתקשרים בינינו לבינינו, זוגיות למשל, זה צריך להיות ככה, בצורה הזאת, שאני מתרכז במה? באשתי, לא בגוף שלה, אלא בה, בעצמה, בחלק האלוקי שבה. החלק האלוקי שבכל אחד יש לו אפיונים שונים. כמו שאמרתי, זאת אומרת, יש אדם שיש לו נטייה לאמת, לא סובל שקר. יש אדם שאוהב מדעים, יש אדם שהוא מאוד מאוד ענב, אוהב להיות נמוך ומתבטל. יש כל מיני תכונות. כל התכונות האלה הם למעשה תכונות אלוקיות. כנגד זה, יש תכונות רצחניות גם. יש מעטפה על האני האמיתי שלי. אני רוצה לגמור אותך. אני רוצה לאכול אותך ולרצוח אותך. אני רוצה לגנוב ממך. אני מקנא בך. אני שונא אותך. אז מול הנפש האלוקית יש אני חיצוני, שלזה קוראים מערכת הקליפות, מערכת הסיטרא אחרא. ככה זוהר קורא לזה, אבל זה נמצא גם בתוך התת מודע שלנו כל זה. אז כשאדם לא לומד ולא נכנס ולא מתחבר ולא מתרגל, אז מה שיותר מגולה זה האני השקרי. כל הרצונות השליליים זה האני השקרי שלי. זה לא האני האמיתי. בשביל להתחבר לאני האמיתי, כמו שאמרתי, צריך ללמוד. זה קשור לתורה, זה קשור למצוות, זה נקודת המפתח לכל דבר בחיים. נקודת המפתח לזוגיות, זה נקודת המפתח בכלל לדתיות. מה יש לבן אדם לחפש בבית הכנסת אם הוא לא מבין את הדברים האלה? איך הוא יכול לתקשר עם האלוקים אם הוא לא מבין את הדברים האלה? איך הוא יכול לקיים מצוות אם הוא לא מבין את הדברים האלה? כל מערכת החינוך קשורה לזה. איך לחנך? אם אתה לא יודע להתייחס לעצמך, איך תתייחס לילדים ולילדות שנמצאים ממולך? המושג חינוך הוא מושג עמוק שמתחבר לפנימיות של הילדים והילדות. אז אם את עצמך אתה לא יודע, איך תתחבר לילדים ולילדות הללו? איך תגלה את האור האלוקי שבתוכה? איך תנטרל את האני המזויף שלהם? זה נוגע לכל מערכות החיים שלנו. כל מערכות החיים.
מקודם דיברתי על היחס בין יהודים לערבים, אז זה נוגע גם למצב של הערבים פה, למצב הביטחוני, זה נוגע לכל מערכות החיים. כן. יחס הכוחות בין הטוב לרע, אתה שואל. באמת, רבים אשר עימנו מאשר עימהם. זאת אומרת, כוח הקדושה הוא הרבה הרבה יותר עוצמתי מאשר כוח הטומאה. אבל לעיניים דלילות זה לא נראה ככה. מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו זה שהכוחות האגואיסטיים שולטים בגדול. לכן העולם הוא עולם מזויף ושקרי, כי זה לא האדם. לא נותנים פה ביטוי לאדם עצמו, רק לכל הקליפות החיצוניות של התת מודע שלו. זה לא הוא. לכן כל המערכות שקריות, אינטרסנטיות, מגעילות, זה נראה שהמערכות השקריות שולטות בגדול. אבל זה רק נראה ככה. בסופו של דבר, ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים, המה בשונאיהם. זאת אומרת, כל כוחות הקדושה עתידים להשתלט לחלוטין על כוחות הטומאה ולהפוך גם אותם לקדושה. זאת התוכנית העתידית. שאלות? אז מה למדנו פה? קודם כל למדנו מה זה ואהבת לרעך כמוך, התוכנית העתידית, זה אחד. שתיים, למדנו מה זאת אומרת שנשאל כל אחד ואחד מישראל. מה זה נשאל? מה עשו? משאל עם. אלא זה מדובר פה הכל על דברים פנימיים. עכשיו, ברגע הזה, שאנחנו לומדים את הדברים הללו, ואנחנו כולנו חושבים על הדברים הללו, עכשיו אנחנו נשאלים, אנחנו שואלים את עצמנו, מה אתה אומר על הדברים האלה? זה הגיוני, זה יפה, זה הזוי, זה יכול לקרות אי פעם, אני רוצה ליישם את זה, אני לא רוצה ליישם את זה. אז אנחנו עכשיו נשאלים, לא שאנחנו נשאלים, עכשיו שאנחנו לומדים את זה ואנחנו חושבים על זה, אז הנפש האלוקית שלנו שואלת אותנו, מה אתה אומר? זה קוסם לך? אתה רוצה את זה? זה מדבר אליך? ואם זה לא קוסם לי? אז לא. אז תחכה לדרך איסורים. מה רצית לשאול? את המילה? נצור. נכון. שמירה כזאת, נכון, גם המילה צינור, כן, רצון וצינור, זה מילים בזוהר, הפוך רצון ותמצא צינור. דהיינו שכל אחד מישראל יקבל על עצמו לדאוג
ולעבוד בעד כל אחד מחברי האומה, למלות כל צרכיו, לא פחות ממה שהוטבע באדם לדאוג בעד צורכי עצמו. ואחר שכל האומה הסכימו פה אחד ואמרו נעשה ונשמע, הרי שכל אחד מישראל נעשה ערב שלא יחסר מה, דבר מה, לשום חבר מחברי האומה. מה זה נעשה ונשמע? המושג הזה. נעשה ואחר כך נבין. המושג נעשה, הפירוש הוא, זה צבא, צבא. אני מתכוון לקיים את הפקודה. להבין, אני אבין אחר כך, או שכן או שלא. אבל נעשה, הפירוש הוא, אני נשבע אמונים לקיים את הפקודה. על הפקודה הזאת יש הרבה הרהורים וערעורים והרבה שאלות, איך ומה ואיך נעשה. אבל מכיוון שזה רצונו של הבורא, אז הוא אומר, הסכימו פה אחד ואמרו נעשה ונשמע. המושג נעשה מראה על נאמנות מקסימלית. יש פסוק בתהילים. ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח, עושי דברו, לשמוע בכל דברו. קודם עושים ואחר כך שומעים. לא קודם שומעים ואחר כך עושים. העשייה הזאת מראה על נאמנות מקסימלית. היא אפשרית רק כשיש את האור האלוקי האל-טבעי של אהבה. כשיש אהבה, יש נאמנות. אדם יכול לעשות הכל כשיש אהבה. יכולות להיות כל מיני שאלות וכל מיני ספקות, אבל כשיש אהבה, אז עושים. זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. זה נקרא עשייה. וזאת דרך היהדות. דרך היהדות האמיתית היא קודם לעשות ואחרי זה להבין. מתוך אטמוספירה של אהבה צומחת אמינות ונאמנות ועושים. מאוד מסוכן. כן, לא קצת מסוכן, זה מאוד מסוכן. נכון. לא מזמן התפרסם על איזה כומר בארצות הברית שחנק את כולם למוות שם. האמינו בו, והוא אמר להם להרעיב את עצמם ואז הם יראו את ישו וכו'. אז מאות אנשים שם הלכו כפות. לפני חודש התפרסם. אז זה מאוד מסוכן הדבר הזה. אבל מתי זה מסוכן? זה מסוכן כשיש לך עסק עם אדם אגואיסט. זה מסוכן. אבל אם יש לך עסק עם אדם שהוא מוסר את עצמו לחלוטין בשבילך, והוא דואג רק לך, אז אם את מבינה שהוא דואג לך, והוא אוהב אותך, והוא רוצה את הטובה שלך, אז זה לא כל כך מסוכן. עם אדם כזה זה לא מסוכן. אתה מבקש ממני לא להבין, אלא לעסוק במה
אבל אם אדם כזה, זה לא מסוכן. עוד פעם. יש הרבה מאוד סכנות. החיים דומים לג'ונגל אחד גדול. זה ברור. המשנה אומרת, עשה לך רב. מה זה רב? אומרת הגמרא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, תורה יבקשו מפיו. ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיו. אם הרב דומה למלאך השם צבאות, הפירוש הוא שהוא אדם שמוכן להרוג את עצמו בשבילך. לא רוצה לקחת שום דבר ולא לקבל שום דבר ולא לנצל אף אחד. לא רוצה שום דבר מאף אחד. זה אדם שהגיע לאהבה ובשבילו לשרת את הציבור, זה המשכורת הכי גדולה. אחד כזה אפשר לבטוח בו. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא? אתם מכירים את זה או שאתם כבר לא מכירים שום דבר? אה? מכירים? יופי, ברוך השם. אז ביום ראשון הבא, שעה 8:00, כל טוב.